זה קורה. עוד 22 דקות חיה לעתיד שלך כאן. עבודה טובה, חברים. עבודה טובה של כולם. רק עולה ועולה. לפני 5 דקות זה היה ל-22. הוא לא נבנה לסחוב מסעות למרחקים. ומולי בנתה את גילי מאוד כבד, כל כך לא מקצועית. זו חדל קשקשת, שיעיר אותו. את מי? את איימן עודה, ששי יעיר את גילי. שיוליך אותו, זה יקצר לנו בחצי. חבר כמוך. חבר הכי טוב שבדוד כמו גילי מזלת ויכול לאחל לעצמי. סתם לא יהיה. ביחד, אנחנו אף פעם לא לבד. תודה, גילי, חבר. חבר אמיתי זה מישהו שנמצא שם שאתה צריך אותו. ואני צריכה אותך, גילי. גילי! תגידי לי שזה חלק מהתוכנית, סילבר. מה עושים? עוד רגע, הוא לא יודע שאנחנו מחוברים אליו. תוריד לו את כל הכוח שלו עכשיו לרמה של חייל צעצוע. אני רוצה אותו פליימוביל, אני אומרת לך. קדימה. קדימה, תציד אותם לפה בביתך. היה לי מספיק מהבן דוד ובני משפחתו. אתה לא אמיתי. בוקר טוב לך, תוראי, מזל טוב, ותודה לך באמת שהואלת להצטרף לעלילה. אליוט סילבר. הבוסית של דודה מולי? דודה מולי, אני מתה על זה, אתה באמת רובוט מצטיין. אגב, שמעתי שמגיע לך מזל טוב, גילי, מזל טוב. אתה מתגייס היום. מתגייס? עוד לא הבנת, אה? החיים שלך משתנים היום. מכונה מופלאה שכמוך. ואין אף אחד בשום מקום בעולם שיכול לעזור לך. אני לא מתגייס לשום מקום. שמעת? שלום, גילי, כאן יואב גוטמן. תת-אלוף יואב גוטמן. מאמן? המפקד. מהיום. אתה עומד להצטרף למשימה מאוד חשובה למען ביטחון ישראל. למען האמת, אתה המשימה. אז קדימה, החל מרגע זה. חדל דיבורים, בפקודה. קדימה. בוא. תקדם את זה.